אומייגאד, אם הייתי חוזרת הביתה והייתי רואה דבר כזה בכניסה, הייתי פשוט עוברת דירה. כאילו כל מה שהוא עושה בחיים זה רק מתאמן בחדר כושר. לא, זה פשוט פארק רגיל במדינה ויקטוריה, שכבשו אותו כמה מיליוני עכבישים. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? אחת המדינות שאני בחיים לא הייתי רוצה לגור שם זה אוסטרליה. וזה לא בגלל שהמדינה הזאת לא טובה. לא, כי שם יש דברים הזויים, כמו עכבישים בגודל של בית או גדוד נחשים בגינה שלכם. ואני מפחדת גם מאלו וגם מאלו. בקיצור, עכשיו אני אראה לכם את הדברים שקורים רק באוסטרליה. אז תחשבו פעמיים לפני שאתם אפילו טסים לבקר שם. ולפני הכל, אני ממליצה לכם לראות את הסרטון הזה, סרטון חידות קשות בטירוף. את הקישור אני משאירה לכם כאן למעלה וגם בסוף הסרטון, ועכשיו בואו נתחיל. קשה להפתיע אותנו, את מי שגר בארץ, בטמפרטורות גבוהות בקיץ. אנחנו כבר רגילים לזה, כאילו בכל זאת חם לנו, אבל זה לא משהו ממש מפתיע. אבל מה תגידו על זה? בקיץ באוסטרליה, או יותר נכון בחורף, כי החודשים הכי חמים שם זה דצמבר, ינואר ופברואר. בקיצור, שם באוסטרליה אף אחד לא יהיה מופתע אם ביום לוהט פתאום נמסו לו הקפקפים או פלסטיק כזה על כביש. אני לא יכולה לתאר לעצמי קיץ כזה בארץ, כי כאן אצלנו בימים אפילו הכי חמים בשנה שום דבר לא נומס לי, ותכלס אפשר לשרוד בהם בקלות אם אתם שותים הרבה מים ואוכלים גלידות. אבל יואו, מה זה? רק תחשבו, זה היה פלסטיק, פלסטיק קשה, ועכשיו זה פשוט נראה כמו סמרטוט על הכביש, ובטח עם ריח ממש מגעיל. אבל מהצד השני, בטמפרטורות כאלו יש גם יתרונות. למשל, הם יכולים להפות עוגיות אפילו אם אין להם תנור בבית. אם תשימו תבנית עם בצק לאוטו, תוך כמה דקות ספורות הבצק יהפוך לעוגיות. כיף, נכון? וואו, איזה כיף להיות יוטיובר באוסטרליה. גם אני הייתי רוצה שישבו לי כאן קואלות מאחורי המצלמה ויעזרו לי להצטלם. רק תסתכלו על החמוד הזה, והוא נראה ממש בטוח כאן, כאילו זה אשכרה העבודה שלו. ואחרי שהוא יסיים לצלם סרט דוקומנטרי על בעלי חיים באוסטרליה, הוא ייקח את כל הציוד הזה וילך הביתה, כאילו זה יום רגיל בעבודה שלו. אבל וואי, מה זה הייתי רוצה לראות קואלה במציאות. כשבהתחלה סיפרתי לכם על עכבישים ענקים, לא צחקתי. שם חיים יותר מ-40 סוגים שונים של עכבישים, וחלק מהם ממש ממש ארסיים, ויכולים להרוג בן אדם תוך כמה דקות ספורות. אבל יש גם כאלה שלא יגרמו לכם ליותר מדי נזק. אבל בכל זאת, אם יש לכם ארכנופוביה, פחד מעכבישים, אני לא ממליצה לכם להעביר חופשה באוסטרליה, כי אתם יכולים פשוט לאבד הכרה אם תראו דבר כזה. אגב, זאת פשוט אמא עכביש שלקחה כמה מאות ילדים שלה לטיול, דבר רגיל באוסטרליה. ואגב, מי שעוד לא ראה את הסרטון הזה על הפוביות הכי מוזרות בעולם, ממש ממש ממליצה לכם לראות אותו. אתם פשוט לא תאמינו ממה אנשים מפחדים. וגם בסרטון הזה סיפרתי ממה אני מפחדת, כי גם לי יש כמה פוביות די מוזרות. בקיצור, הקישור יש לכם כאן, ולא, לא שכחתי על התגובה מהסרטון הקודם, הנה היא כאן. ואם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה, ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. אתם בטח שואלים מה זה השלולית הזאת? מישהו שפך כאן חבית עם חלב? לא, זה לא חלב, וזה גם לא נוזל אפילו. זאת מדוזה. מדוזה ענקית שנזרקה מהים על החוף. ועכשיו נסו לדמיין את התגובה שלכם אם הייתם פוגשים אחת כזאת במים. וזאת עוד הוכחה שבקיץ אצלם באמת חם מאוד. אם הייתי מנסה לקשור לחתולה שלי תבנית עם קוביות קרח, היא הייתה פשוט הורגת אותי. אבל רואים שהחתולה זה די מבסוט, כי היה חם לו, ממש חם לו, והקרח עוזר לאזן את טמפרטורת הגוף שלו. ואני אומרת לכם, אם הוא לא היה רוצה שישימו עליו קרח, הוא בחיים לא היה מרשה לעשות את זה. אומייגאד, אם הייתי חוזרת הביתה והייתי רואה דבר כזה בכניסה, הייתי פשוט עוברת דירה, באמת. כי זהו, זה הבית שלו, עכשיו הוא גר שם. וגם לא נראה לי שאם אפילו הייתם רוצים להיכנס לבית הזה, התנין היה נותן לכם לעשות את זה, כי הוא יודע שבבית שלכם יהיה לו יותר נעים. לפחות יש לכם מזגן וגם מקרר מלא באוכל, וזה כל מה שצריך לחיים טובים. חשבתם שקנגורו הם ממש חמודים? תסתכלו על התמונה הזאת. אם הגבר הזה ירצה להרביץ לכם, הוא פשוט ישלח אתכם לבית חולים. איזה חזק, איזה שרירים גדולים יש לו. כאילו כל מה שהוא עושה בחיים זה רק מתאמן בחיים.
חדר כושר. ובאמת, אם יהיה קרב של בן אדם וקנגורו, הוא ינצח בקרב הזה. בקיצור, אם תוך כדי החופשה שלכם באוסטרליה תראו קנגורו, עדיף שלא תתקרבו אליו. כי לך תדע, אולי יחשוב שזה זמן מצוין כדי ללכת איתכם מכות. איו, איזה מגיל. אתם יודעים מה קרה פה? מישהו שם לב שבבית שלו יש עכברים, והוא החליט לשים מלכודת כדי לתפוס אותם. אבל למלכודת הזאת הגיעו לא רק עכברים, וכל החבר'ה האלו, ג'וקים, עכבישים ענקים, גם באו לאכול את הגבינה. תקשיבו, אם הייתי יודעת שבבית שלי גרים גם הדברים המפחידים האלה, הייתי מיד קונה כרטיס למטוס ובורחת מאוסטרליה. כן, זאת בעצם אחת הסיבות העיקריות למה אני בחיים לא יעבור לגור שם. באוסטרליה יש כבישים ממש ארוכים ומשעממים, כי במשך כמה שעות ארוכות של נסיעה אתם לא תראו אף עיר, אף מושב, כלום. רק חול, שיחים ואת הכביש עצמו. ואומרים שהכבישים האלה די מסוכנים. ולא בגלל שאיזה קרוקודיל משוגע יחליט לתקוף אתכם. הבעיה שמרוב השעמום הנהגים פשוט נרדמים תוך כדי הנסיעה. ובגלל זה יש להם באוסטרליה תמרורים כאלו. כתוב כאן, אזור עייפות, נסו לפתור חידות וזה יעזור להציל את החיים שלכם. וזה בעצם התמרור הבא. השאלה, איזה פרח יש על סמל של קווינסלנד? ובעוד כמה מטרים יש תשובה? סחלאו קוקטאון. והנהגים באמת צריכים להיות ממש מרוכזים ולהחזיק את עצמם בידיים כדי לא לעשות תאונת דרכים. יו, ובתמונה הזאת רואים שמישהו כבר החליט לברוח מהמדינה הזאת. אבל קרוקודיל מחזיק את המסוק שלו ולא רוצה שהוא יברח. ברצינות, זה יכול לקרות רק באוסטרליה. יש לי תחושה ששם תמיד יש סוג של מלחמה בין בני אדם לבעלי חיים, וקשה להחליט מי מהם ינצח. איזה כיף שכאן אצלנו בארץ אין תננים שפשוט מסתובבים בחוף, והמקום היחידי איפה שאתם יכולים לפגוש אותם זה בגן חיות. עוד טיפ לכל מי שנוסע לאוסטרליה, לא ללבוש בגדים בהירים, כי צבע בהיר מושך חרקים. אז למרות שאני ממש אוהבת צבע כתום, הייתי לובשת שם רק חולצות שחורות, כי אני לא רוצה שיתיישבו עליי כמה מאות זבובים. אני נגילת אפילו כשרק מדמיינת את זה, ואני לא מבינה איך אנשים שגרים שם התרגלו לזה. איך אפשר להתרגל לחרקים שיושבים עליכם? איכס. מצב הכלכלי באוסטרליה עד כדי כך טוב שאפילו קנגורים יכולים להתקבל לעבודה ולהתפרנס. אוקיי, אולי הגזמתי קצת. והקנגורו הזה פשוט בא לבדוק מה קורה כאן, כי הוא סקרן. וגם בתי מלון תמיד נראים כל כך מעניין מבפנים, ואתם זוכרים שעדיף להרשות לו לעשות מה שהוא רוצה, כי אם תתחילו לגרש אותו משם יש מצב שהוא ייתן לכם כמה מכות, מכות ממש כואבות. אבל תכלס נראה לי שאם אתם גרים באוסטרליה כבר אי אפשר להפתיע אתכם בשום דבר. ואם הייתם יורדים לקבלה בבית מלון והייתם רואים שם קנגורו, יכול להיות שאפילו לא הייתם שמים לב על זה. עוד משהו חשוב, תמיד תקפידו על זה שאף אחד לא גר בנעליים שלכם, כי אם השארתם אותן אפילו לכמה דקות בחוץ, יש סיכוי לא קטן שמישהו כבר כבש אותן. ואני לא מתכוונת על אנשים, אבל איזה עכביש הומלס יכול להפוך את הנעל שלכם לבית שלו, ואז תצטרכו מיד לנסוע לחנות נעליים, כי זהו, אין מה לעשות כבר, זאת הנעל של... לא. יו, אתם לא מבינים איך הייתי צועקת אם מישהו כזה היה מתיישב עליי. והילד הזה עומד וכאילו לא שם לב על זה. רואים שהוא לא מפחד, הוא לא צועק, הוא לא בפאניקה. ואפילו עמד בחיכה עד שמישהו יצלם אותו. ברצינות, החרקים שגרים שם הם נראים כאילו הם באו מכוכב אחר, כי לא ראיתי כאלו בשום מקום חוץ מאוסטרליה. אם נראה לכם שזאת תמונה מאיזה סרט אימה, זה לא נכון. לא, זה פשוט פארק רגיל במדינה ויקטוריה שכבשו אותו כמה מיליוני עכבישים. הם עברו לגור שם אחרי תקופה של שיטפונות והצפות, ועכשיו זה פארק שלהם, כי לא נראה לי שמישהו היה רוצה לעשות כאן על האש. אני בטוח לא הייתי רוצה. קורי העכביש האלו נראים פשוט כמו שלג, אבל כל הקטע שזה לא שלג רך ונעים. יש מישהו מכם שהיה מסכים להיכנס לפארק הזה? תכתיבו למטה. כל תושב של אוסטרליה יודע מה צריך לעשות אם ראיתם באסלה שלכם נחש. צריך לשבור אותה בפטיש! אבל מעניין, איך זה בדיוק עוזר להם להתפטר מנחש? כי אוקיי, שברתם את האסלה שלכם בפטיש, עכשיו אתם צריכים לקנות חדשה, אבל זה לא משהו שבאמת יפריע לנחש להישאר בבית שלכם. אבל אולי אם הייתי גרה באוסטרליה, הייתה לי תשובה לשאלה הזאת.
נראה לכם שזה עוד איזה נחש ארוך ומפחיד? לא, האמת זה פשוט כמה מאות של זוחלים פרוותיים שיצאו לעשות טיול בגינה, ומקרוב הם נראים די חמוד, אבל בכל זאת הייתי מפחדת להתקרב אליהם, כי לך תדע, אולי הם כולם יחליטו לקפוץ עליי. כאן כתוב, תיזהרו מציפורים אגרסיביות. חשבתם שזאת בדיחה? לא, שם יש להם אפילו קסדות עם קוצים, וזאת בעצם הגנה מהציפורים המשוגעות האלו, שלפעמים תוקפות בני אדם. בקיצור, אם אפילו פעם אחת חשבתם שכבר ראיתם הכל, ושאין כבר משהו שבאמת יכול להפתיע אתכם, זה אומר שאתם פשוט חייבים להעביר כמה ימים באוסטרליה, כי שם כל יום תגלו לעצמכם משהו חדש. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. מכם אחרי שראה את הסרטון הזה החליט שהוא בחיים לא רוצה לנסוע לאוסטרליה? יש כאלה? תכתבו למטה. ומי להפך עכשיו מת לראות את כל זה בעצמו? גם תכתבו למטה. ותירשמו לשני ערוצים שלי, תראו את הסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!